הקואליציוני והתקציב שיובא השבוע לכנסת הוא לא ראוי, בעת הזו בוודאי שלא. יש לנו אחריות, נצביע אומנם נגד, אבל אנחנו לא נפרק את הממשלה על הדבר הזה. אז אם נדבר על היום שאחרי, אולי על זה כן אפשר לדבר, ביידן משתמש במילים מכובסות של רשות מחודשת, זה משמע רשות פלסטינית, מהי עמדתך? אני מחכה עוד לעבודה של צוותים מקצועיים שעכשיו דנים על כל האפשרויות. אני חושב שזה נושא סופר מורכב, סופר אסטרטגי. אני עדיין לא ראיתי את החלופות כדי להגיד מה נכון. כרגע אני יודע שהכי רע זה שיש שם חמאס. והעיסוק שלנו, של כל הממשלה והקבינט, הוא למוטט את האפשרות הכי גבוהה. הרשות הפלסטינית נכונה או לא נכונה ביום שאחרי ברצועה? קודם כל שמעתי שנאמר שהרשות הפלסטינית שמחלקת כספים למשפחות של מחבלים או מחנכת לטרור היא לא ראויה. במובן הזה אני כמובן מסכים. ולכן, אם זה מה שאנחנו מכירים, אני לא חושב זה על הפרק. אבל אני לא יודע להגיד מה הדבר שצריך להיכנס במקום חמאס. אני רק יודע שעכשיו צריך להוציא את החמאס. גם כי אני לא יודע מקצועית אסטרטגית עדיין, כי לא קיבלתי את החלופות לעיין בהם. אני חושב שזה דבר שצריך להגיע אליו בשיקול דעת. וגם כי אני לא רוצה לייצר עימותים בתוך מדינת ישראל. אני חושב שמוטב את השאלה הזו כרגע לשים בצד, לעשות תהליך עומק רציני. בוודאי שאנחנו נזדקק לשאלה הזו. יכול להיות שבקרוב, כשנגיע אליה, נדון בה בכובד ראש. שר חילי טרופר, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לך, ושיהיו בשורות טובות. תודה רבה.